צריך לאכול ספרינג רול אולי. תיקח גם ספרינג רול. תאכל ספרינג רול, לא תהיה רעב עוד שבוע. אני אוכל רק בארץ, פעם הבאה. תגיד למה אני לא אוכל? כי אכלתי ספרינג רול. מה יודעים להגיד? כוסיות. על פה. כוסיות סבבה. אתה לפלף. וואי, אני באתי ג'אווי. שווה. אתה לבלב. ביי. טוב, כרגע אני נמצא בטורקיה אחרי שהגעתי מבנקוק. סוף הטיול, אני עייף, לא ישנתי טוב במטוס. אני בבאסה כי נגמר משהו טוב, היה טיול ארוך, מקיף, עם 4 ארצות. צריך לצאת לטיול כזה עוד הפעם נראה לי, דבר טוב, כיף. אפשר להעביר ככה את החיים בכיף. זהו, עכשיו בסיכום טיול. הייתי במהלך 4 חודשים, 3 שבועות בערך. כמעט סגרתי 5 חודשים. 5 חודש פחות שבוע. המדינה הכי טובה כמובן הייתה סינגפור. סינגפור זה מקום שאפשר ללכת ממש לחיות בו בכיף. סינגפור הוא מקום נקי, מצוחצח, אנשים שם מהממות. אחרי סינגפור המקום זה יפן כמובן, שזה מקום סואן, יפנים מטורפים, עם התרבות המיוחדת שלהם. אחרי יפן זה תאילנד, והאחרונה זה הונג קונג. הונג קונג פשוט זוועת עולם, לא מומלץ בכלל. תאילנד גם כן. תאילנד זה ארץ קלה, נוחה, זול שם. מעבירים שם חודש בכיף, בעלות מחיה של 3,500 שקל בערך, עם בזבוזים, עם הכל. כמובן שבאים זה חלום. בנקוק ולא בדיוק הדבר, אבל זהו. כרגע פה בטורקיה כל הטורקים סך הכל נראים, יש להם חזות של ישראלים, נראים בדיוק כמו ישראלים, נורא דומים. קל להתבלבל בין ישראלים לטורקים בסך הכל. הנשים שלהם נראה לי דווקא יותר טובות, לפחות הדיילות שהיו במטוס. מה עוד? וזהו, ראיתי פה את כל האויבים הגדולים של מכבי תל אביב, אולקר, אפס פילזן, יש פה שלטים בכל מקום. אז זהו. כרגע השעה 8:50. יש לי הרבה זמן עד הטיסה, שתהיה רק ב-12:55. אני צריך להגיע קצת לפני, פה שם, וזהו. אוקיי. זה מסגד קרוב נורא לשדה תעופה. זה השדה תעופה שלהם. שדה תעופה חמוד. לא הכי גדול בעולם, אבל גם לא הכי זוועתי בעולם.
שלט של אולקיר אני אלך ואצלם אחר כך. ובינתיים מה שאפשר להתרשם ככה בגדול. בניין של טורקיש איירליינס. לדעתי זה המשרדים. מקצועי. בוא'נה, אני מתבייש לראות את שלי. לא, שלך פצצה, דפוק. רוצה להחליף? שלום. קיצור, משאבה הביתה, סוף הטיול. זה יפה. זה יופי. מה זה הנשת נוספת? כן. הוא מצלם מדלת. אפשר לפרק את זה? תראו מה אני רואה מפה. לא יאומן, חבל על הזמן. Let me see. Wait, I didn't get a chance to see it yet. רגע, שנייה, קח את זה. תעשה פעם. רקורד. עשרות אנשים מקצבים חודרים אל הגוף. ערן, הטיסה הייתה קשה, ערן. אני הולך לאיבוד. זאת הצפיפות, זה המשקה, זאת השעה, זה הריקוד, זאת בחושך. איך שהוא מקבל חושך, זה קרוב לבד. ערני. את חזקה, את רכה, לא הולך בזה. אחת. ערן, תגיד שלום. הנה הבית שלך, כן. אתה זוכר איך הוא מה, זה נראה? אין מנורה אדומה שזה דולק? איזה גאוני. כן יש. לא, בצלם. אבל כאילו פה, בצד הזה. נו, אתה זוכר איך נראה הבית? עשינו מטבח חדש. כן. נראה לך? חדש, קדר שלך חדש. לא הפתעתי אותך, שתי מכוניות חדש. זאת אומרת, אוטו אחד חדש, ואוטו שני יהיה בדרך. איך הלכת עם זה? לא הולך מזה, מה זה במלון כל הזמן, לא סוחבים. יש 8 טון. זה המשכן שלי. לא רואים אותו, אבל זה הוא. זה מעניין. הרמתי את זה על הכתף, קיבלתי שטף דם. לא רואים. הנה הוא מנסה לעבור, בקושי שהוא הצליח. תעזור לו. הגיע הביתה, הוא מצפצף באינטרקום. תוריד את זה, תוריד את זה, אתה הורג את עצמך, תוריד. תראי איך בלחזון. בן אדם בלחסון, אף פעם לא ראינו כזה דבר. ערן ליווה אותך לשדה תעופה או לא? ייתכן הדבר. הוא מנסה עכשיו שיהיה לו יותר קל, זה לא יצליח. היום אני יורד למטה, עוד פעם עבר ניקוי יותר ידני. תיכנס. זה תיאר אותך, אבל ראית. אני לא יכול בבית, אמרתי לפתוח. המדפסת עובדת? לא. אז איך זה? צבא. למה יש צבא? איה. ברוך הבא. ישר לחדר. צריך לשקול את זה, זה מעניין אותי, אני חייב לשקול את זה. תיכנס, תיכנס. פונג'ימון. את לא מבינה מה שאני רוצה. ברוך הבא לחדר. ערן, אל תכעס, כן, אני ניסיתי לעשות משהו במחשב והוא התפרמט, לא יודע מה קרה. מה הוא? אמא שלך שמרה לך המחשב על התפרמט. המחשב, הבררתי אותו לא, פעם רק תשאירי לכמה את שעות. החלום. מה את פותחת? רגע, למה?
בסינגפור, מה יכול להיות רע? שמענו שבמדינה הזאת אין מיסים, יכול להיות דבר כזה? זה לא סתם שאין מיסים, המדינה הזאת היא קניון אחד גדול, גן עדן לקניינים. החוויה שלנו התחילה מיד איך שעלינו על חברת התעופה הלאומית שלהם. היו צריכים להוריד אותי בכוח מהמטוס, כי חשבתי שזו החופשה שלי בעצם, הטיסה בסינגפור איירליין. למנה ראשונה יש לנו שרימפס עם אספרגוס טרי ורוטב תבלינים. ימי ימי. יש לכל אחד טלוויזיה אישית עם מבחר סרטי וידאו, ואתה יכול פשוט להריץ את הסרטים, להתחיל להפסיק והכל. השמפניה והמשקאות זורמים כמים. לחיים, כוס השמפניה הראשונה שלי בטיול הזה. עד היום רק עורך מגיש, עכשיו גם מסאג'יסט. גן עדן. ואחרי החופשה בשחקים הזאת של כמה שעות, נחתנו בסינגפור. לפנות בוקר נחתנו בשדה התעופה החדיש של סינגפור, ומשם נסיעה של 20 דקות עד בית המלון מרינה מנדרין. שהוא מלון נהדר. אנחנו קיבלנו סוויטה מפוארת עם חדר שינה גדול וסלון מרווח עם נוף נהדר. היו 2 מיני ברים ו2 אמבטיות. כמובן הגליתי את מייקל האמבטיה שלו. זאת האמבטיה, מראה ארוכה, מקלחת, אמבטיה. נראה לי מתאים. המסורת של סינגפור, לפי טענת ההיסטוריונים, מתחילה עם מר רפלס. אלי המדריך סיפר לנו כמה מילים על זה. זה הפסל של סר תומאס רפלס. הוא הגיע לכאן ב-1819, נחת בדיוק במקום הזה. הוא הוכרז למעשה רשמית בשנות ה-70 של המאה הזאת כמייסד של העיר סינגפור. The Raffles Hotel. הרפלס הוטל, אחד מהסממנים המובהקים של השלטון הבריטי כאן בסינגפור, נוסד ב-1886 על ידי 2 אחים ממוצא ערבי, שקראו לו על שם האנגלי שמצא את האי הזה, את סינגפור, בראשית המאה ה-19. שם אכלנו את הארוחה הראשונה שלנו, כי יש עוד הרבה ארוחות בדרך. במיטב האוכל האזורי, בואו נקרא לזה, קצת הודי וקצת מלזי. וקצת אינדונזי, וקצת סיני, קצת מהכל יש שם. Welcome to Singapore. I hope you have enjoyed your stay. ואחר כך הוזמנו כנציגי כבוד. כן. לתהלוכה מספר 30 של ראש השנה הסיני כאן בסינגפור. שהשנה היא שנת הסוס. Singapore, clap your hands! Come on! Welcome back to the live telecast of JPA 2002. זה היה מין ערבוב מעניין של דברים מסורתיים, כל מיני ריקודים מסורתיים עם תלבושות מסורתיות ומתופפים, שזה הרבה יותר אהבתי מאשר הדברים המודרניים כמו בריטני ספירס אוריינטליים, או כל מיני צצקים וצצקס ומכנסיים קצרים שמנסים להיות מערבים. זה היה שילוב מאוד מאוד מעניין של המסורת וסינגפור שהיא בעצם מאוד מאוד מודרנית וחדשה. 130 נציגים ממדינות שונות הגיעו להשתתף בתהלוכה החגיגית, ואנחנו ביניהם. מערוץ סטאר TV שאתם יכולים לקלוט אותו, ערוץ שמשודר מהונג קונג. אביה הוא מלז'י ואימה מאוסטרליה. זה החיבור היפה שאתם רואים כאן לידי. ויש לה תוכנית טלוויזיה בסטאר TV. אני אוהבת עתק. מה את אומרת? זה נהדר. זה הכיף וצבעוני, ויש לי מין תפוזים שזה למזל אחד לי אחד לך. איזה כיף לנו. כן. ושנה טובה. שנת הסוס. עם חשיכה המשכנו לכנסיית הצ'יימס, מקום מאוד רומנטי.
זה היה פעם מנזר. כן, רואים? ועכשיו יש בפנים חנויות ומסעדות, וקוראים לזה צ'יימס. צ'יימס זה הפעמונים של המנזר, ושם בימים עברו אנשים לא יכלו לפרנס הרבה ילדים, ואם הייתה נולדת להם בת, שזה כמובן נחשב היה נחות, הם היו עוטפים אותה, שמים אותה בפתח המנזר, מצלצלים בפעמון ובורחים. ובגלל הפעמונים שצלצלו, והנזירות שטיפלו בתינוקות המסכנות, קראו לזה הצ'יימס. אני לא חושב שהנזירות מבשלות עכשיו את האוכל, כי הוא די טעים. אני לא יודע איך זה... יוצא מן הכלל, ויש לנו את המשקה הנפלא, סינגפור סלינג, שאנחנו כל פעם מנסים מחדש. סינגפור זה אי, זאת אומרת, יש מסביבו ים, ולכן כשאומרים לחיים, הם אומרים... ים סלינג. אחרי ארוחת הערב המשכנו לפסטיבל הרחוב הצבעוני שמתקיים מדי שנה בתקופת ראש השנה הסיני, וכאן כמובן אפשר לשחק במתקנים, להשתעשע וגם לעשות קניות. יש כל כך הרבה מה לקנות. זה מינט אמיתי. אם אני אלך עם זה עם סמלת ערב, כולם יאמינו שזה אמיתי. חיקויים אורגינליים. מה שכיף פה זה שאנשים מאוד קטנות ורזות, אז הכל מתאים לי לידיים, זה הכל קטן ונוח. והמקומיים השתתפו גם במכירה פומבית, בה ניתן לקנות חפצי אמנות נדירים. מציירים ציורים, במקום טאטו מציירים אותם עם כאלה. עכשיו זה ראש השנה, והם חוגגים את זה ברחובות עם הילדים ועם לונה פארקים ועם קניות, אי אפשר בלי. אני חייבת להגיד לך שמה שמדליק אותי כאן בסינגפור זה שני דברים. אחד, זה הילדים המדהימים, שכל אחד נראה קצת אחרת. יש את האוריינטלים ואת ההודים ואת המלזים, והם קטנים ומתוקים ונקיים ומקסימים. הדבר השני זה הבניינים. היא עיר נורא יפה. אני חושבת שאין בניין אחד גבוה שהיה מכוער בעיניי או לא מצא חן בעיניי מבחינת עיצוב. הארכיטקטורה, גם לפי תורת הפנג שווי, שזו התורה של האנרגיות השונות, היא באמת מאוד מיוחדת כאן. ובכלל, המקום הזה הוא נס כלכלי. לי קוואן ניו, ראש הממשלה ששלט 30 שנה, הוא ניהל את המקום הזה כמו עסק. ואני יודעת שאת הנוער הצעיר המוכשר במיוחד, הם שולחים לחול, מחנכים אותם היטב ומחזירים אותם הנה להיות חלק מהאליטה השלטת. סינגפור היא גן עדן לחובבי אלקטרוניקה. כאן במרכז הקניות סימלים 6 קומות של חנויות אלקטרוניקה שניתן בהן למצוא הכל. הנה השיטה של הסינגפורים להוריד את כמות התנועה בתוך העיר. לא רק התלת אופניים האלה, אלא גם אלקטרוניק רוד פרייסינג. בכל מכונית יש מכשיר אלקטרוני, כעין ארנק אלקטרוני, שבו אתם מכניסים סכום של כסף. זהו הכרטיס. בכל פעם שאתם נכנסים לאזור כזה, זה מחייב אתכם, וככה מקטינים את מספר המכוניות באזורים המרכזיים בעיר סינגפור. לא רק הנהגים מחונכים בסינגפור.